היום אנחנו לומדים מסכת תשובות דף קד, הדף היום מוקדש על ידי ג'סיקה שקלר לכבוד אחותה רות לאה כהנא. אנחנו בעצם נמצאים באמצע סיפור מרתק על המוות של רבי יהודה הנשיא. אני מקווה שכשהייתם בבית כנסת אתמול ושמעתם את קריאת התורה, שחשבתם על המוות של רבי יהודה הנשיא, כי באמת כשמסופר על המוות של משה רבנו בסוף התורה, ממש רואים איך שיש הקבלה בין הסיפורים, ממש מעניין שזה נפל בדיוק בור באותו היום, כן, כשמתארים את, כן, על ההספד של רבי יהודה הנשיא, מתארים את זה בדיוק כמו, כן, עורכים את ההשוואה בין זה לזה שספדו את משה ל-30 יום, ורואים ממש, כן, את המעבר, כן, קראנו אתמול ליהושע, שכן בדיוק משה העביר את השרביט בעצם ליהושע, וגם כאן רבי יהודה הנשיא מעביר את השרביט הלאה, כן, לבניו, אתה אחראי על זה, אתה אחראי על זה, ממש רואים את ה, כן, זה רואים איך כשמתארים את זה בגמרא, רוצים שאנחנו נבין, עד כמה ישפיע על כולם המוות של רבי יהודה הנשיא, ובאמת נמשיך עם הסיפור היום, עם באמת תיאור של המוות שלו, ומה קרה. אז ההוא יום הדנך נפשי דרבי, גזרו רבנה, אנחנו מתחילים מתחילת דף קפתא למעלה, שורה ראשונה. אז באותו היום שרבי יהודה הנשיא מת, גזרו רבנה תעניתה ובאי רחמי. גזרו תענית, אמרו, כולנו צריכים לבקש רחמי, שרבי ימשיך לחיות, כאילו לא רצו להיפרד ממנו. ואמרו, לא רק זה, כל כך לא רצו להיפרד ממנו, שאמרו, כל מן דאמר נח נפשי דרבי, ידקר בחרב. צריך באמת לחשוב על זה, ומה באמת הפריע להם בזה. ובסופו של דבר, צריך לפרסם, כשומת. יש משהו קצת מוזר כאן, שהם אומרים, מי שאומר שרבי מת, הרי ידקר בחרב, אולי לא רצו להקדים את המוות שלו, ודאגו שמישהו אולי יגיד שהוא מת, והוא עדיין לא מת, ואנשים יפסיקו להתפלל, וזה יהיה בעיה, כי, כן? אז אולי בגלל זה, באמת זה קצת מעניין. סליקה אמתי דרבי לאיגרא, אז מה קרה? עכשיו, האמה של רבי יהודה הנשיא, שמענו עליה הרבה פעמים, בדרך כלל היא מסופרת כאישה שידעה לשון, כן, היא מספרת את האטימולוגיה של כל מיני מילים, שרבנים לא הבינו מה המילה הזאת, והיא סיפרה להם, גם האטימולוגיה וגם בעצם הפירוש. וגם היא אישה חכמה, היא אומרת כל מיני אמרי חוכמה כאלו, אמירות מאוד שמראים על כמה היא הייתה עם ראש חריף כזה, ובעצם היא עולה לגג, אמרה עליונים, היא אומרת משפט מאוד חזק כאן, ונראה את העניין הזה לאורך כל תיאור הסיפור, שיש בעצם את המלאכים למעלה שרוצים לקבל את רבי, okay? היא אומרת עליונים מבקשים את רבי, והתחתונים מבקשים את רבי, כאילו מה קורה? כולם רוצים אותו, השמיים רוצים להביא אותו לשמיים, כן? רואים מזה שהוא נוטה למות, אבל בארץ רואים את כולם שהם מתפללים שהוא לא ימות, אז כולם רוצים את רבי בעצם. יהי רצון שיחופו התחתונים את העליונים. כן, היא מתפללת שהתחתונים, כן, הם אלו שינצחו ורבי ימשיך לחיות. אבל פתאום היא עושה סוויץ'. כיוון דחזאי כמה זימנה דאי לבית הכיסא, וחלץ תפילין ומנח להו בקמצטר. בעצם היה לו חולי מעיים, והיא ראתה, כל הסבל שלו, בעצם כל הזמן, הוא לובש תפילין כל הזמן. כל פעם שהוא הלך לשירותים, לבית הכיסא, הוא צריך לחלוט את התפילין ולהניח אותם שוב. והפעולה הזו פשוט דורש ממנו כל כך הרבה אנרגיה וקשה לו עם זה, כמצטער. תוספות מעלה שאלה שבעצם חולים מעין פטורים מן התפילין, ומה זה שהוא לבש תפילין, הרי זה לא מתאים, כאילו אולי יצא משהו וכן, הוא יהיה עם תפילין וזה יהיה ביזיון לתפילין, אז תוספות מתראית שרבי כנראה היה מנהיג עצמו יותר, בקדושה יותר מדי, והיה יודע היטב להיזהר, ואיכשהו הוא יכל לשלוט בזה, וזה, אוקיי, זה שאלה צדדית. אבל בואו נתמקד בסיפור. אז היא בעצם, עכשיו, כולם בחוץ, לא רואים את רבי.
היא היחידה שזוכה לראות את רבי, ולראות את המצב שלו, ולהבין פתאום שאולי לא כדאי לו לחיות. וזו סוגיה שבעצם משתמשים בו, לסוגיות, כאילו לשאלות אתיות, כאילו מה עושים כשמישהו כל כך סובר ורוצים, כן, יש כל מיני שאלות, אם אפשר, כן, למישהו במכשיר הנשמה, נכון, אם אפשר להוריד את, כן, לנתק את הקשר. יש כל מיני שאלות שעולות. אז מהסוגיה הזאת לומדים לפחות נקודה מסוימת, שבוא נראה. אז עכשיו היא אומרת, אמרה, יהי רצון שיחופו עליונים את התחתונים. היא מתפללת שהוא ימות בעצם, כאילו היא הופכת את מה שהיא אומרת, אולי כדאי שהוא כבר ימות. אבל מה הבעיה? לא אבשת כרבנמי, לבעיה רחמי. אבל החכמים פשוט לא הפסיקו לבקש רחמים. התפילה שלה לא תתקבל מעל תפילות של כל החכמים וכל אנשים בחוץ. אז מה קרה? היא חמה, וזה מה שבעצם אנחנו לומדים מהסיפור שלה. שקלה קוזה, היא לוקחת קד, שד ימי איגרה לערה, היי, זוכרים שהיא עלתה לגג מקודם, היא זורקת את זה מהגג לרצפה. איש תקוב, עכשיו, כשעושים את זה, מה זה עושה רעש גדול, כן? ואיש תקוב, מרחמי, כולם הפסיקו לשנייה, כי שמעו את הרעש הזה, פתאום, מה הרעש הזה? ונח נפשי דרבי, ובדיוק ברגע הזה כולם הפסיקו להתפלל, וזה בעצם מה שלומדים, כן? לא שאפשר בעצם להוציא את ה... את ה, כן, להוריד את החיבור למכשיר הנשמה, לא זה, אבל מה לומדים? שאפשר להפסיק להתפלל, נכון? או להפסיק לעשות דברים שמקיימים את הבן אדם הזה, כן? אז אפשר להפסיק להתפלל, והוא בעצם מת באותו הרגע. אמרו, כן, רואים, אם חשבנו עד עכשיו, כשפגשנו את האמה של רב, כמה היא הייתה אישה מעניינת, כן, וחשובה וחכמה, והבינה את המצב והחשיבות שלה, כאן היא משחקת תפקיד מאוד מאוד חשוב במותו של רבי, כן? היא זו שקובעת שכולם יפסיקו להתפלל בשבילה. יש עוד כמה סיפורים שרואים, כשמישהו מפסיק לעשות איזשהו מעשה טוב, או מפסיק להתפלל, יש גם עוד סיפור על דוד המלך, שהוא נופל וזה, ופתאום הוא מפסיק להתפלל ו... מפסיק ללמוד, זה היה משהו אחר, שהוא למד, ובגלל זה מלך המוות לא היה יכול להגיע אליו, ואז, כן, אני לא זוכר בדיוק עכשיו את הפרטים, זה לא בראש שלי, אבל יש סיפורים דומים, אבל בעצם כאן היא משחקת תפקיד מאוד חשוב. אמרו לי רבנן לבר כפר, זיל עין, אז עכשיו, שוב, אף אחד לא היה בחדר איתו, חוץ מהאמה, אז החכמים אומרים לבר כפר, זיל עין, לך תיכנס ותעיין, תסתכל, אולי הוא מת כבר. אז על אשכחי דנח נפשי, הוא נכנס, רואה שהוא מת. קרא ללבושה, אז הוא קורא את הבגד שלו, שזה מה שעושים. והאחדרי לקרא לאחורי, אבל מה? הוא שם את זה מאחורה, שאף אחד לא יראה את זה, למה? כי מה למדנו? אסור להכריז על מותו של רבי, ומצד אחד זה אפשרות אחת. הוא לא רוצה לצאת בעצם עם הקריאה להכריז, כי מה אמרו, כל מי שמכריז ואומר שרבי מת, הרי ידקר בחרב. יש אחרים שמסבירים שהוא פשוט רצה, אם הוא יצא עם הקריאה ככה, אז כולם יבינו ויהיו בשוק, למרות שהם כנראה היו צריכים להבין שרבי כמעט נוטה למות, אבל הוא רצה להגיד להם בצורה נעימה יותר, כן, לאט לאט. פתח ואמר, ערלים ומצוקים אחזו בארון הקודש, ניצחו ערלים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. אוקיי, הוא מספר להם בצורה מטאפורית בעצם, שהערלים, שזה אלו למעלה, והמצוקים והצדיקים שהם למעלה, כאילו יש את המלאכים ויש את הצדיקים, שהם אחזו, רוצים לקחת את ארון הקודש, שזה רבי, וניצחו, כאילו שיש את הצדיקים שרוצים למשוך אותו לארץ, ויש את המלאכים שרוצים למשוך אותו למעלה, כמו שהיא מדברת מקודם על העליונים והתחתונים, אז כאן הוא אומר שהערלים ומצוקים כולם אחוזים ברוח, בארון הקודש, וניצחו הערלים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. שרוצים בימינו לספר דווקא על גדולי הדור שמתים, כאילו במקומות מסוימים, ערים חרדים, כאילו הם אומרים בדיוק את הדבר הזה, הם עושים הכרזות, וניצחו ערלים את המצוקים, כך הם מבשרים על המוות. אמרו לנח נפשי, אז עכשיו כולם אומרים, הוא מת. אמר להו,
אתם כאמריתו, אני לא כאמינה. אתם אלו שאמרתם את זה, אני לא אמרתי כלום, כי הוא לא רצה להידקר בחרב, אז הוא טוען, זה אתם שאומרים לא אני. בשעת פטיר, אוקיי, אז זה בעצם הסיפור מהנקודת מבט של העם. עכשיו אנחנו עוברים לרבי בעצמו. בשעת פטירתו של רבי, אז כנראה אנחנו מדברים כמה דקות קודם, לפני שהוא מת, זקף 10 אצבעותיו כלפי מעלה, אוקיי, הוא בעצם מרים את האצבעות. אמר ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיגעתי 10 אצבעותיי בתורה, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה. כאילו אני לא נהניתי מהעולם בכלל, אוקיי, יש פרשנויות שונות למשפט הזה, או שלא נהניתי מהעולם הזה, או שהוא מתכוון לכך שלא נהניתי מספיק מהלימוד תורה שלי, כאילו כל הזמן למדתי תורה, אבל יש סיפור דומה עם המוות של רבי אלעזר בן הורקנוס, שהוא מאוד כואב לו שהוא לא הצליח להעביר את התורה, כמו שהוא רצה, אז גם אולי זה משהו מודאג מזה שהוא לא נהנה מכל היגיעה שלו, לא ברור בדיוק מה הטיעון הזה, יש כאלה שאומרים אולי זה קשור לאצבע קטנה של אישה, כאילו לא נהניתי מאישה, לא ברור בדיוק, יהי רצון לפניך שיש שלום במנוחתי, כן, מבקש שלום במנוחתי, שאלה אם הוא מבקש שלום לעם, כאילו שיש שלום לכולם, בעצם בזכותי, כן, יש הרבה שאומרים שהמוות של גדול הדור מחפר על הבנות, אולי זה מה שהוא מבקש. יצתה בת כובע, אמרה, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. Okay, זה בא מפסוק מישעיהו נ"ז, גם קשר למה שהיה ביזכור, בתפילת יזכור אומרים את זה גם, שינוחו על משכבותם, okay? שגם היה בתפילה אתמול. זה פסוק מישעיהו, אני אקריא את כל הפסוק נ"ז, ב' יבוא שלום, ינוחו על משכבותם, הולך נוכחו. יש שלושה חלקים בפסוק, נדרוש אותם עוד דקה, ולכן הדגשתי אותם. אז הוא בעצם אומר, כן, יצא בת כובע אומרת לו את הפסוק הזה, שתבוא בשלום ותנוח על משכבתה. אז הגמרא אומרת, רגע, על משכבך מבעלה, זה אומר להיות על המשכב שלו, לא על משכב. מה זה? משכבותם מסייל אל רבי חייא בר גמדא, כנראה, זה שזה ברבים מחזק את מה שרבי חייא בר גמדא אמר. אמר רבי חייא בר גמדא, אמר רבי יוסי בן שאול, בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, אומרים מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, צדיק פלוני בא, כאילו יש הכרזה למעלה, אומר להם, יבואו צדיקים ויצאו לקראתו. בעצם כל הצדיקים שהם למעלה, הם באים ואוכים לקראתו, ואומרים לו, יבואו בשלום, ינוחו על משכבותם. Okay? ואז כל הצדיקים אומרים לו, שיבואו בשלום וינוחו על משכבותם. Okay? ואז המשכבותם זה קשור לכל הצדיקים בעצם שיצאו לקראתו. וכנראה אומרים את זה, עושים לי בצ'אט, שאומרים את זה, הספרדים אומרים את זה בהשכבה בבית העלמין. אמר רבי אלעזר, בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, שלוש כיתות שמלאכי השרת יוצאו לקראתו, כאן אנחנו דורשים את אותו הפסוק מקודם, אמרתי שיש שלושה חלקים, וזה קשור לשלוש, לפי הדרשה כאן, שלוש כיתות שמלאכי השרת שיוצאים לקראת הצדיק. אחת אומרת לו, בוא בשלום. אחת אומרת, הולך נוכחו. יש הכוונה, תלך בדרך ישרה. ואחת אומרת לו, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. עכשיו, קראתי משהו מאוד יפה, שהמהר"ל בעצם מדבר על הדבר הזה בחידושי הגדול. הוא אומר כאן שזה קשור לשלושה דברים, שדעתי זה נקודה מאוד עמוקה לגבי הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר ש... הבוא בשלום, זה מדבר על, כדי לעשות, כן, ליצור קשר עם כל אחד, ובמיוחד עם הקדוש ברוך הוא, צריך את הרצון שבא מהאדם. אז בוא בשלום, זה בעצם אומר לצדיק, תבוא בשלום, כאילו תבוא, אתה תבקש את הקשר. הולך נכחו, זה בעצם איך תקבל את הקשר אם לא תלך בדרך ישרה. זה לא רק שיש רצון, כאילו ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא, אבל צריך גם את ההתנהגות שיהיה תואם. אז קודם זה הרצון, אחר כך הוא הולך בדרך ישרה, והשלישית זה אז יבוא שלום, ינוחו במשכבותם, צריך שהקדוש ברוך הוא גם ירצה את הקשר. אז בעצם זה הצד של הקדוש ברוך הוא שהוא אומר, תבוא איתי, כן? אני מוכן לקבל אותך. זה רעיון מאוד יפה. ובשעה שהרשע נאבה מן העולם, שלוש כיתות של מלאכי חבלה יוצאים לקראתו. כאן אנחנו בדיוק ההפך.
אחת אומרת, אין שלום אמר השם לרשעים, אין שלום בשביל רשעים, ואם לפרש כמו המהר"ל, כאילו, אתה לא מעוניין עם הקשר איתי. אחת אומרת לו, למה הצבא ישכב? שתשכב בעצב, כאילו במקום בדרך לישרה, אתה בעצם שוכב, או אפשר לפרש את זה אולי, שאתה תשכב לעצב ולא איתי בעצם, ואחת אומרת לו, רדה והשכבת ערילים, כי בעצם אתה מתעסק כל הזמן עם ערילים, כן, זה בעצם לא תמכת בדרך ישרה. וזה סוף הסיפור המעניין היום, למרות שנסיים גם עם סיפור מעניין, אבל סיפור מסוג אחר לגמרי. אז בעצם התחלנו עם סוף סיפור התיאור הדרמטי ממש של המוות של רבי יהודה הנשיא, זה אחד מהתיאורים ממש הכי דרמטיים בגמרא על המוות של, כן, יש כמה סיפורים, המוות זה אחד מהדרמטיים. עכשיו ממשיכים הלאה, וחשבתי, גם עוד נקודה שחשבתי, שאנחנו בעצם מסיימים את המסכת עכשיו, ובאמת בפרק הבא אנחנו קצת נסתם מהנושא, חלק קשור לנושא וחלק לא, נגיע לזה עוד מעט, אבל בעצם זה ממש סוף המסכת, וכאן בתיאור, כל הזמן אנחנו מדברים על האלמנה שמקבלת כתובתה וכל זה, אבל אנחנו לא בדיוק חושבים על העצב, כאילו כל הסיפור וכל כן, כל המסכת שלנו מובנה על אלמנה, כן? רובה זה אלמנה או גרושה, שבעצם פתאום נאבד לה בעלה, וכן, זה סיפור של מוות, ואולי בגלל זה דווקא מסופר על רבי יהודה הנשיא, כאילו, ברור שזה מסופר כאן בגלל שמדברים על האלמנה שלו, אבל אולי רוצים לעורר את הרגש, ואת ההבנה שבבסיס למסכת הזה, זה כן, החוסר והאבדון, וכל החלק שכן, דיברנו גם ביבמות, שבמסכת כמעט ולא מדברים על זה, נכון? אז אנחנו עכשיו לסוף מסכת ארוכה של יבמות, וכתובות שכל כולו באמת מבוסס על אבדון של מישהו יקר, האישה. אז אולי בגלל זה רוצים לסיים סיפור של מוות של מישהו, ואיך שזה, כן, נגע בכל אחד, ואולי רוצים להבין, כן, כשמישהו מת, כן, שזה צריך לגע לא רק באלמנתו, אבל בכל אחד, ושנהיה רגישים. סתם רעיון עלה שעלה בראש שלי. עכשיו עוברים הלאה. יש לנו מחלוקת במשנה הבאה, לגבי האם יש זמן שאחרי שעוברים מספיק שנים, האישה כבר לא יכולה לגבור כתובתה. נכון, מה למדנו? שבדרך כלל אישה מת בעלה, יש לה שתי אפשרויות, או להמשיך לחיות בביתו, ואז הם צריכים לפרנס אותה. אם היא חוזרת לבית אביה, הם לא צריכים לתת לה בזונו, ואז היא יכולה לגבות כתובתה. שאלה, מה אם היא עברה לבית אביה ולא גובה כתובתה? או, מה אם היא מקבלת מזונו בבית בעלה? האם המזונות זה עד אין סוף, וכן, ואז הכתובה גם יכולה לגבות שנים, כן, המון שנים אחר כך, או לא? אז המשנה אומרת, כל זמן שהיא בבית אביה גובה כתובתה לעולם, אם היא גרה בבית אביה, יש לה את הזכות לגבות כתובה אחרי 50 שנה אני רוצה, לא משנה. אבל כל זמן שהיא בבית בעלה, גובה כתובתה עד 25 שנים. למה? שיש בכפי שנים שתעשה טובה כנגד כתובתה, דברי רבי מאיר שמר משום השבת. אנחנו לא מבינים בדיוק מה זה הטובה הזאת שהיא תעשה, רש"י מסביר לנו, ולא כולם מסכימים, אבל רש"י מסביר, רובם נקטו בשיטה שלו, שב-25 שנים, מה קורה? אישה בעצם לוקחת דברים, אם היא גרה איתם, ושכנה צריכה משהו, היא תיתן לה סוכר, היא תיתן לה קמח, היא תיתן לה זה. כעבור 25 שנים, זה מצטבר לסכום כתובתה בעצם. אז, נכון, מזונות היא לוקחת לעצמה, זה מגיע לה. אבל כל האקסטרה שהיא מעבירה לחברות שלה, כשהן צריכות, זה אם, כן, כעבור 25 שנים, זה מצטבר בסכום שבעצם פחות או יותר מקביל לכתובתה. זה מה שמניח רבי מאיר. זה טיעון מאוד מעניין, קצת מוזר, ונראה גם שאלות של הגמרא על זה, שאם כן, מה לגבי, נגיע, נשאיר את זה עד שנגיע. חכמים חולקים ואומרים בדיוק ההפך. חכמים אומרים כל זמן שכן, ואז, לפי רבי מאיר, אם היא בבית אביה, היא לא מקבלת שום דבר מהיתומים, אז לכם מגיע לה כתובתה. חכמים אומרים לו, זה בדיוק הפוך. כל זמן שהיא בבית בעלה, גובה כתובתה לעולם.
אבל למה זה? כי למה היא לא גבתה כתובתה? כן, הוא לא חושב כמו רבי מאיר, שיש, צריך לעשות חישוב של כל האוכל שהיא נתנה לחברו. אלא, היא כנראה, נראה עוד דקה, טוב, נחכה ואז אני אסביר. כל זמן שהיא בבית אביה, גובה כתובתה עד 25 שנים. למה? כי אם היא בבית אביה, ולא מקבלת מזונות, אז למה שהיא לא גבתה את הכתובה? כן? אז כנראה, כעבור 25 שנים, היא כנראה מחלה על הכתובתה. אבל אם היא בבית בעלה ומקבלת מזונות מהם, זה מובן למה היא לא גבתה כתובה. דבר ראשון, היא רוצה מזונות, כן? וברגע שהיא תובעת את הכתובה או מקבלת כתובתה, היא לא תקבל מזונות. וגם בגלל שהם עושים לה טובה, לא נעים לה, כן? וזה טיעון שנראה בהמשך, לא נעים לה לבקש את הכתובה, כי הם נותנים לה מזונות כל חודש, אז לא נעים לה לבקש פתאום סכום מאוד גבוה. כי אני מתביישת קצת מלבקש מהם את הסכום הגבוה. אם היא לא גרה איתם והם לא עוזרים להם שום דבר, כן, אז היא לא מתביישת. אם הם עוזרים לה, כן, זה לא נעים כשמישהו עוזר המון להתחיל לבקש מהם משהו יותר. למרות שמגיע לך, אבל עדיין לא כזה נעים. וגם קצת מתאר, ראינו את זה מקודם, שנשים לפעמים היו בישניות, כן, ולא רצו לבקש, לא נעים להם, לא אסרטיביות. וזה מאוד מעניין, כי נסיים את הדף היום, ונסיים את הפרק שלנו עם אישה מאוד אסרטיבית. Okay, ולא רק שהיא אסרטיבית, היא גם יודעת הלכה, okay, שזה גם קצת לא אופייני לגמרא. מתה, יושע מזכירים כתובתה עד 25 שנים. עכשיו אנחנו מתארים סיטואציה אחרת. מה אם האישה מתה? האם יש גבול ליתומים? אומרים, כן. יש להם גבול עד 25 שנים. בספרה, במשנת ארץ ישראל, הוא מנסה לטעון שה-25 שנים, איפה הגענו לסכום, למספר הזה. והוא טוען שהרבה מה-25 שנים זה גם תלוי בזה דור, בעצם העברת דור, כן? דור אחד בעצם 25 שנים. ומה שקורה כעבור דור של אנשים כבר לא זוכרים בדיוק מה היה, האם היא קיבלה, האם, כן? זה גם גורם לשכחה, לאנשים שהיו כבר לא, ומי יזכור מה קרה, אולי כן קיבלה כתובתה, אולי לא, כן? אז זה גם עוד עניין שנכנס לתמונה. אמר לה אביי לרבי יוסף, כן, עכשיו אנחנו נתמקד ברבי מאיר, שבעצם אם היא נותנת לחברות שלה, נכון? אז זה בעצם יש שווה, כן? המצטבר ב-25 שנים, זה יהיה מקביל לכתובתה. אז אביי אומר לרבי יוסף, אני אשה בישראל עד 25 שנים, ומרת בת ביתוס עד 25 שנים, כאילו מה, זה אותו, אם יש לעני כתובה קטנה, ויש לעשירה כתובה גדולה, אז מה, אי אפשר להגיד 25 שנים לכל אחד, זה תלוי בגודל של הכתובה. אז הוא אמר לי, לפום גם לשכנה, לפי הגמל, מה שמתאינים עליו. עם המסע. אם כן, אותו דבר. אם יש לנו אישה עשירה, בעצם, אז כן, מרתה בת ביתוס, היא הייתה אישה מאוד עשירה בתקופה שלהם, אז אם יש אישה כמותה, אז היא משאירה לחברות שלה דברים מאוד יקרים, אז הכל, כן, הכל ביחסי. אז זה כן עובד. עוד שאלה עליו, זה היה קושי, עכשיו זו שאלה, היא באה אלו לרבי מאיר, מהו שתשלש? ורבי מאיר, האם אנחנו אומרים, מה אם עברו 10 שנים? האם אנחנו אומרים שמנקים מהכתובה סכום מסוים, בגלל שכנראה ב10 שנים האלו היא נתנה לחברות שלה? כן, לפי רבי מאיר זה אמור להיות יחסי. 10 שנים זה X, 20 שנה זה Y, אם זה 25 אז זה כנראה הכל. אז אומרים, תיקו, אנחנו באמת לא יודעים אם כך סבר רבי מאיר או לא. עכשיו שאלות על חכמים. חכמים אומרים כל זמן. כן? אם היא בבית בעלה, אז בעצם היא גובה כתובתה רק על 25 שנים, כי אחרת כנראה היא מוכרת. אמר לה אביי לרבי יוסף, אתה קודם שקיעת החמה גובה כתובתה, לאחר שקיעת החמה לא גביה, אנחנו מגיעים עכשיו, הוא שואל, זו שאלה שאפשר לשאול המון דברים בהלכה, אנחנו מגיעים לשקיעת החמה בדיוק בשנת 25, כן? עכשיו, לפני שקיעה היא יכולה לגבות, ובדיוק בשנייה שלאחר מכן, אחרי שקיעה היא לא יכולה לגבות, זה נשמע קצת מוזר. והיא פורטה, אכילתה, כאילו אנחנו מניחים, בדיוק ברגע הזה היא מוכלת על כתובתה,
אמר לה, אין, הוא אומר לו, כן, מה אפשר לעשות? כל מידת חכמים כן הוא. זה ככה עם כל המידות של חכמים. אם תתחיל לשאול על זה, תתחיל לשאול על כל מיני דברים אחרים. ב-40 שעה טובל, ב-40 שעה, פסיר קורטו, אין הוא יכול לתבוא בהן. יש לנו מקווה של 40 שעה, זה תמיד הדוגמה הזה, זה משפט שאמרנו כמה פעמים בשעס כבר. אם יש 40 שעה וחסיר טיפה של מים, כבר המקווה פסולה. ברגע שהטיפה הזאת חוזרת, המקווה הקשרה. אז באמת, ככה שיעורים של חכמים הם מה לעשות. זה מזכיר לנו קצת מה שהיה בסוף הפרק הקודם, מה כוח בית דין יפה, כאילו שצריך להעריך את, כן, החכמים קבעו דברים וצריכים ללכת על זה על הסוף, אפילו אם זה לא בדיוק הכי הגיוני. אמר רב יהודה אמר רב, העיד רבי ישמעאל ברבי יוסי בפני רבי שאמר משום אביו, לא שענו אלא שאין שטר כתובה יוצא בתחת ידיה. כל זה כשאין לה שטר כתובה ביד, כן, עברו 25 שנים, היא לא יודעת, אין לה מושג איפה השטר, היא רוצה לגבות, אנחנו לא מאפשרים, אבל, כן, אנחנו מדברים על שיטת חכמים. אבל שטר כתובה יוצא מתחת ידה, גובה כתובתה לעולם, אבל אם יש לה שטר כתובה ביד, בטוח שהיא יכולה לגבור. ורבי אלעזר לא מסכים עם רב, ואומר, אפילו שטר כתובה יוצא מתחת ידה, אין הוא גובה אלא עד 25 שנים. הוא אומר, אפילו אם יש לה שטר כתובה ביד, עדיין היא לא יכולה לגבור, כי השאלה כאן, אם היא מחלה על כתובתה, האם אנחנו מניחים שהיא מעבירה את הכתובה חזרה ליורשים, וזו הסיבה שזה לא נמצא אצלה לפי רב. לפי רבי אלעזר, לא, היא יכולה למחול אפילו שזה עדיין נמצא בידה. עכשיו מביאים כמה קושיות על רב. אז שוב, רב אמר, זה רק שיש לך שטר כתובה ביד. אוקיי? סליחה, לא שענו אלא שאין, סליחה. אם יש לה שטר כתובה, היא יכולה לגבות. אם אין לה שטר כתובה, היא לא יכולה. אז מדובר כשאין לה. שם מתחילים להקשיב. מטיב רב ששת. בעל חוב גובה שלא בהזכרה. בעל חוב גובה את זה שלא בהזכרה. כן, מה זה הזכרה? רש"י אומר, שתק 25 שנים, ולא מיכל חובו, לא הפסיד. כן, בעל חוב יכול לגבות אחרי 25 שנה. כן, עכשיו, היחידן. אידה לא נקת שטרה במאי גבי. בעל חוב לא יכול לגבות בלי שטר. אלא דנקת שטרה, כנראה הוא בא עם שטר. ובעל חוב הוא דלה ברחו להו. האמנה הכי יותר. נשמע שבעל חוב לא יכול למחול, כן, הוא לא היה מוכר, אלא אם כן, כן, הוא יכול לגבות, שכנראה יש לו שטר ביד, והוא יכול לגבות אחרי 25 שנים, עם השטר ביד, כי אנחנו נניח שהוא לא מוכר. אבל כנראה זה בא להגיד, רק בעל חוב ולא אמנה. אמנה, אפילו אם יש לה שטר חוב, כן, היא כנראה מוכרת, שזה הולך נגד רק. אז הוא מוטיב לה ומפרק לה, הוא הביא את הקושי והוא עכשיו מפרש, לעולם דלא נקית שטרה, ככה במאי הסכינן כשחייב מודה. כנראה עם הבעל חוב אנחנו לא מדברים שהוא היה לו שטר ביד, ואז הלא חולק הרע, אלא הוא הלך לגבות, כן, לקבל את החוב, והלווה הסכים איתו שהוא חייב לו את הכסף, ואז הוא יכול לקבל את זה חזרה. והאמר רבי אילה שונים, עוד קושי נגד רב, בברייתא לומדים גרושה הרי כבעל חוב, בעניין הזה, כן, היחידה, אידה לא נקת כתובה במאי גבי, אז עכשיו, אם הגרושה אין לה כתובה ביד, אז במה היא גובה? אלא לאו, דנקי כתובה, ואז לומדים, שגרושה היא דלה בת החולה היא, כי למה? כי היא גרושה, אין לה סיבה למחול, כי הקשר, כן, ביניהם זה כבר לא היה כזה טוב. אבל האלמנה אחרת, כנראה האלמנה כן יכולה למחול, ומה למדנו? שמדובר שהייתה לה כתובה ביד, אם אין לה כתובה ביד, במה היא גובה? אז אומרים אותו דבר, הכנה מכש חייב מודה. זה רק שהצד השני מודה, הבעל מודה, שהוא לא נתן את הכתובה עדיין, ואז היא יכולה לגבות, אבל זה לא אומר שהיה לה שטר ביד. אמר רב נחמן בר יצחק, עכשיו נביא חיזוק לרב, אוקיי? שתי קושיות נגד רב שפתרנו, עכשיו חיזוק. תנא רב יהודה בר קזה במדניתא דבי בר קזה, יש בבית של בר קזה, השם הזה לא כל כך מוכר לנו, כנראה היה בית מדרש, שלמדו ברייתא, כתוב. טבעה כתובתה, עכשיו עוברים לעמוד ב', הרי היא כבתחילה. אם הוא טבע כתובתה, הרי היא כבתחילה. זאת אומרת, אם היא אומרת, אני רוצה כתובתי, לא קיבלה לאיזושהי סיבה, זה מתחיל לספור את ה-25 שנים שוב, מההתחלה. אוקיי? מקבלת עוד 25 שנים מהזמן שהיא טבעה את הכתובה.
ואם היה שטר כתובה יוצא מתחת ידיה, גובה כתובתה לעולם, וכאן במפורש כתוב כמו רב, שאם היא מוציאה שטר כתובה, אז אין הגבלה של זמן בכלל. Okay? וזה מה שרב אמר. שלח לרב נחמן בר יצחק, רב נחמן בר רב חיסטה לרב נחמן בר יעקב, ילמדנו רבים. כששטר כתובה, okay, עכשיו יש לנו שאלה בדיוק על מה שדנינו עכשיו, רב לרבי אלעזר לבין המחלוקת אם יש לו שטר כתובה ביד, ואז אנחנו אומרים, אפילו אם יש לך שטר כתובה, נגמר אחרי 25 שנים, אין לך יכולת? או אם אנחנו אומרים כרב, שלא, אפילו אם יש לך שטר כתובה, אז זה לא משנה 25 שנה. אז בדיוק מה ששואלים, כששטר כתובה יוצא מתחת ידי המחלוקת, או כשאין שטר כתובה יוצא מתחת ידה, כן? האם המחלוקת במקרה הזה, או במקרה הזה, והלכה כדברי מקפימי פוסקים, שלח לי או שלחנו חזרה, ושאין שטר כתובה יוצא מתחת ידה מחלוקת, בדיוק כמו רב, כן? אבל שטר כתובה יוצא מתחת ידה, גובה כתובתה לעולם, זה מה שרב אמר. והלכה כדברי חכמים, כן? ואז פוסקים כחכמים בעניין הזה. שבעצם, כן, זה תלוי, אם היא בבית בעלה, אנחנו מניחים שהיא מוכרת. אם היא בבית, סליחה, אם היא בבית אביה, אם היא בבית בעלה, אז אין, זה לא נחשב מכילה בכלל. כי את הרב דימי, אמר רבי שמעון פזי, אמר רבי שמעון לוי, עכשיו אנחנו נכנסים לעוד שאלה לגבי באיזה עניין חוקי, אבל במשהו אחר. אז הוא אומר משום בר כפרה, לא שנו אלא מנה 200. כל הדיון הזה על כתובה ועל מכילת האישה על כתובתה, זה רק על הכתובה הבסיסית, המנה 200. אבל תוספת, לגבי התוספת תמיד יש לה. זה יכולה לגבות אפילו אחרי 25 שנה. ברבי, כי זה, הם רואים את התוספת בתור מתנה, זה בנפרד מהכתובה. שזה קצת מוזר, כי עד עכשיו למדנו שזה לא בנפרד, וזה מה שרבי אבאו יגיד בשם רבי יוחנן. רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, אפילו תוספת אין. ואמר רבי אייבו, אמר רבי ינאי, תנאי כתובה ככתובה דמי, זה בדיוק מה שלמדנו עד עכשיו הרבה פעמים. כל הצניים בכתובה, דינם ככתובה, אם כן, גם התוספת נחשב ככתובה, ואם יש לזה זמן סופי שיכולה, אחרי 25 שנים כנראה היא מחלה, אז גם את התוספת מחלה. אז יש מחלוקת לגבי התוספת. איתמר נמי, אמר רבי אבא, אמר רב חונה, אמר רב, לא שנו אלא מנה 200, אבל תוספת יש לה, שזה במקביל לדעה הראשונה שראינו. אמר לרבי, עכשיו, לא מעניין, רבי אבא ציטט את רב חונה שאמר את זה בשם רב, ועכשיו רבי אבא מתחיל להקשות על רב חונה, רגע, אמר רב אחי, באמת רב אמר את זה? אני לא אכנס לפרטים, אבל יש כאלה שמסבירים שזה דווקא חולק על מה שרב אמר מקודם, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו, כי אין לנו זמן. ולכן, אולי בגלל זה הוא שאל, אמר רב אחי, באמת רב אמר את זה? אז אמר לי, רב הונא אומר לו, אישתי כאן כאמרת או אשקי כאן כאמרת? זו שאלה מעניינת. אוקיי, עכשיו, אני אמרתי את זה כבר בטון מסוים, אבל אפשר להגיד את זה בטון אחר. האם רב אמר כך, בשמחה כזאת, וואו, הוא אמר כזה דבר? וזה מה ששואל אותו רב הונא. האם אתה אומר את זה להשתיק אותי, כי אתה אומר, מה פתאום אמר רב כך? או האם אתה אומר את זה להשקוט אותי יין, כאילו להגיד יש כוח שאמרת שרב אמר כך. אז אמר לי, אישתי כאן כאן, אני התכוונתי להשתיק אותך. שבכלל זה מעניין, כי רבי אבא מצטט את רב הונא שאמר את זה בשם רב, ואז רבי אבא מקשה עליו, ובעצם כנראה אומר שאני רוצה להשתיק אותך, אז למה הוא ציטט אותו אם הוא רוצה להשתיק אותו, זה קצת מוזר. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לסיפור, שעם זה נסיים את הפרק ונסיים את הדף שבאנו להיום. חמתי דרב חיה אריכה אינטת אחוה הווה. החמותו, היא התחתנה עם האח שלה. אוקיי, אז רב חיה אריכה הוא במרכז הסיפור, וחמותו שהיא התחתנה גם עם אחי. אוקיי, זה נשמע קצת מוזר, אבל אוקיי, בסדר. והאלמנה בבית אביה, היא הייתה אלמנה. האח שלו מת, וזנה 25 שנים בבין נשא. עכשיו יש לנו משהו קצת הפוך. עד עכשיו אמרנו, אם היא בבית בעלה, אז היא ממשיכים, כן, בית משפחת בעלה, ממשיכים לזון אותה. אם היא בבית אביה, לא מביאים לה מזונות. הוא דווקא נתן לה מזונות, למרות שהיא הייתה בבין נשא, שזה אומר, חזרה לבית אביה. אז היא כל 25 שנים גרה בבית אביה, לא איתו, כן, ועם משפחתו, אבל הוא בכל אופן נותן למזונות. לסוף אמרה לי, הבלי מזונים. עכשיו, מגיעה ל-25 שנה, היא אומרת, כן, ממשיכה לבקש מזונות. הרי למה לא? אמר לה, לילך מזונים.
כבר לא מקבל המזונות. למה? כי מזונות זה גם תנאי כתובה. ואם אחרי 25 שנים, פג התוקף של הכתובה, פג התוקף גם של המזונות. אז היא אומרת, אוקיי, אתה לא תיתן למזונות, הב לי כתובה. אמר לה, לא מזוני אילך ולא כתובה אילך. לא מגיע לך לא זה ולא זה. 25 שנים, הכל נגמר. תיבת ילדינה, כבד רבא בר שילה, היא מביאה אותו לדין, באמת זה לא הגיוני, כן? זה לא שהיא מוכלת, מה למדנו? שאם היא מקבלת מזונות, זה, בגלל זה היא לא שואלת בתובת, זה לא אומר, זה לא סימן למחילה, זה פשוט לא נעים לה להתחיל לבקש כתובתה, אז זה לא נכון מה שהוא עושה. אז היא הולכת לרבא בר שילה, כן? היא אסרטיבית, היא לא מוכנה פשוט לקבל את זה. אז אמר לה, אז היא אומר, הוא אומר לה, אין לי איזי גובה דאוב דהכיה, ספרי לי, מה בדיוק קרה כאן? אמר לי, זנית 25 שנים בבן אשה. הוא אומר, רגע, אוקיי, אז סליחה, הוא אמר לא, לא לה, הוא אמר לרב חייא אריכא, ספר לי. אז הוא אומר, 25 שנים, אני מפרנס אותה. בחיי דמר, אני נשפע בחיים שלך, רבא בר שילה, דבקת ואמתלה, אני הבאתי את זה על הכתפיים שלי, כאילו אני עשיתי טובה לאישה הזה 25 שנה, ועכשיו היא טובה דברים שלא מגיעים לה. אמר לי, את אומר לו רבא בר שילה, אתה לא צודק. תאמה מי אמר רבנן כל זמן שהיא בבית בעלה, יש משהו הפוך על הפוך, כי מה אמרו חכמים? אם היא בבית אביה, אז אחרי 25 שנה פג תוקף, אבל מה הסיבה? בגלל שהוא לא נותן למזונות. כן? זה שעשית לה טובה, זה דווקא, כן, גרם לך לבעיות עכשיו. כי למה אמרו רבנן כל זמן שהיא בבית בעלה גובה כתובתה לעולם, וכאן אנחנו נראה את מה שאמרתי במשנה, אבל לא ראינו את זה בפנים עדיין. דאמרינה משום כיסוף והוא דלא טובה. היא התביישה בכדי לתבוע, כי הוא עושה לה טובה. זה כשהיא בבית בעלה. אבל מה? ההכנמי משום כיסוף והוא דלא טובה. עכשיו, למרות שהיא הייתה בבית אביה, לא גרה איתך, אבל אתה הבאת לה מזונות כל יום, אז בגלל זה לא נעים לה, כן, לבקש, והיא מתביישת. בגלל זה היא לא גבתה, לא בגלל שהיא מחלה על הכתובה, כן? אז זיל הבל. זאת אומרת, אתה צריך לתת. עכשיו, הסיפור היה יכול להסתיים כאן, אבל כל אחד כאן בסיפור מאוד אסרטיבי, ולא אשכח. רבי אריכא לא הסכים לתת לה את הכסף. הוא אמר, יפה שרבא בר שילה פוסק כך, אני לא נותנת לך כלום. כתב לה אדרכתא הנכסים. עכשיו, רבא בר שילה כותב אדרכתא על הנכסים. מה זה אדרכתא? שהיא יכולה לגבות מהנכסים שלך את מה שמגיע לה. היא בעלת חוב. עד לקמד רבא. עכשיו, רב חי אריך לא מבסוט עם זה. הוא הולך לרבא. אמר לה, חזי מר איך היא דנה. הוא אומר לו, תסתכל מה הוא עשה לי, איך הוא דן אותי. אמר לה, שפיר דנה, הוא אומר סליחה, אבל רבא בר שילה עשה הדבר נכון, הוא דן אותך כמו שצריך. אז אמרה לי, אז אומרת האישה האסרטיבית הזאת, היא שומעת שהדיין השני הקים את דברי הדיין הראשון, והיא אומרת, היא הכי עכשיו כנראה עבר קצת זמן, בדרך כלל כותבים הדרכתא מה קורה, לוקחים את או מעריכים את השווי של השדה, ומתחילים להכריז, נכון? למדנו שצריכים להכריז, מכריזים 30 יום, ואז כן, מוכרים את השדה. אז מהזמן שכתבו את האדרכתא עד לעכשיו, וגם הוא לא מסכים לתת, ויש דיוני, או עבר קצת זמן, אז מה היא אומרת? אם באמת הראשון צדק, לזה להדיר לי פרד מן היום ההוא, מההוא יום עד העינה, אני רוצה פירות מהיום שנכתב האדרכתא, אני רוצה את כל הרווחים שהיו מהשדה הזה, כי באמת זה היה שייך לי. אמר לה, אז הרבא, שהוא הדיין השני כאן, אמר לה, אחלה לי אדרכתך, תראי לי את האדרכתא, ואז אני אבדוק, נראה את התאריך ונקבע. אבל יש טעות כאן שהוא מוצא באדרכתא, וכאן מתחילים הבעיה. אז ידע לא אבא כתיב בה, משהו ספציפי שצריכים להיות כתוב באדרכתא לא היה כתוב. לא כתוב את הדבר הזה. איש דמודנה, כאילו אנחנו יודעים, הדיינים, דנכסים אלו דמיתן האם. הנכסים, עכשיו, ממי היא קיבלה את הכתובה? מהבעלה שנפטר מזמן, נכון? עכשיו, אם כן, הגבר שלנו, רב חייא אריכא, יש לו נכסים שלו, ויש לו נכסים שהוא ירש מהמת. עכשיו, איזה נכסים היו משועבדים לכתובתה? רק אלו של המת.
אז אם כן, הם היו צריכים לכתוב בהדרכתא שתיקחו מהנכסים של המת, ולא מהבעל החדש, כן? לא מהבעל החדש, מהאחי שמפרנס אותה. אז עכשיו הוא אמר לה, הדרכתא לאו שפיר כתיבה, זה טעות כאן, הדרכתא לא נכתבה כמו שצריך. אמרה לי, לי, אז היא אומרת לא, תמיד יש לה טיעון, היא מאוד חכמה, תזל הדרכתא, איש כל מיום התשלים מיום האחז, תענה השתה. בסדר, אז לא ניקח מהדרכתא מהתאריך הזה. אבל לפחות אתה מסכים שמגיע לי מהיום שהפסיקו להכריז ורצו למכור את השדה. אז הוא אמר לה, אני מילה איך אתה לא כתיב טעות בהדרכתא, זה רק נכון אם יש לנו הדרכתא שנכונה כדי להסתמך עליו. אבל איך אתה כתיב טעות בהדרכתא, לילם בה, סליחה, אבל אין לך שום, כן, אני לא יכולה ללכת למפרע לאיזשהו תאריך מסוים, רק מעכשיו נוכל לתן לך. בגלל שכן, כל הפירות שהיו, כל הדרכתא היה בטעות. אז אמרה לה, עדיין יש לטעון, והמה הוא דאמר, אחריות טעות סופר הוא. אבל אתה בעצמך רבה, איך היא יודעת הלכות, כן? היא אומרת, רבה, אתה זה שאומר אחריות טעות סופר. אם לא כותבים אחריות, כן? כשאני מוכרת לך שדה, ואני לא כותבת אחריות, זה כאילו טעות סופר, שהסופר שכח להכניס, כנראה זה מוכנס. אז גם אותו דבר כאן, לא כתבו שזה אמור להיות מהמת, אבל זה כאילו טעות סופר, וזה כאילו היה כתוב. אז הוא אומר, לא, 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 לא יכולה להגיד כך. אמר לה רבה, בהלק על המאמר, טעות סופר הוא. בא אפילו רבא בר שילא, טעימי קרא. באמת, רבא בר שילא עשה טעות כאן. זה לא שהוא שכח להכניס את המשפט. הוא לא הכניס את המשפט כי הוא לא חשב שזה נכון. הוא דווקא חשב שאת יכולה לגבות מכל הנכסים שלו. הוא סבר, הנה מהנה דידי, מה למהנה, מה למהנה. הוא חשב, בעצם, הבחי העריכה, יש לו נכסים של עצמו, יש לו נכסים שהוא ירש מבעלך הנפטר. מה זה משנה? אפשר לגבות מכל הנכסים שלו, הכל זה אחד. הוא באמת טעה, כי זה לא נכון, כי מגיע לך רק מהנכסים של בעלך. ואם כן, כן ולא היא, זה לא נכון. עכשיו אנחנו נבין למה קבעו שחייבים לכתוב את זה בהדרכתא, ובגלל שלא כתבו, לא מגיע לה הפירות. עכשיו, שתביני, בסופו של דבר מגיע לה הכסף של הכתובה, היא פשוט לא יכולה לקבל את הרווחים מהשדה, שהיא תרחה כל כך לקבל את זה עם כל הטיעונים שלה, אבל היא לא מצליחה. ומה הסיבה, ובזה נסיים, זימנין דאז לה ומשפחה להו, ודבר לה מכספי. מה יקרה? אם לא מציינים בדיוק, זה דווקא יכול להוביל לטעות קטסטרופי. למה? אם לא כותבים, ואם רבא בר שילא, כן, חשב, אפשר לגבות מהכל. אז אמרתי שהם כבר לוקחים איזשהו שדה, מעריכים, מתחילים להחריב. אם הם לקחו קרקע שהיה שייך לרב חי עריכה, מה היה קורה בעצם? הם לוקחים את הקרקע הזה. היא כבר יודעת שזה יהיה שלה, אז היא משפיכה את הקרקע. הוא בעצם יודע, הבעל, שזה לא מגיע לה, היא יודעת את ההלכה, והוא לא משקיע בקרקע שהיה שייך לבעלה שבאמת יגיע אליה. אם כן, מה יקרה? זה בעל המכספי, הוא נוטשת את זה ולא עוסק בזה. ואז אמר לה, בסופו של דבר, כשהיא הולכת למכור, היא אומרת לה, שקיל דידך והב לי דידי, דווקא השדה של בעלך זה שלך, שעכשיו, כן, הוזילו, ואני אקח את איפה שהשפחת, ומה יקרה, אוקיי? לא מודאגים מזה שזה תפסה בשבילה, אבל ממה מודאגים? את אלה פוקי לה, אז הבית דינה, יגידו שכל הבלגן שנוצרה לאישה הזאת, זה בגלל טעות שבית הדין עשה. ואז בגלל זה אמרו, אם בית דין לא מכניס את המשפט הזה, שאנחנו יודעים שצריך לבוא מהבעל המת, הרי זה יגרום לאנשים לזלזל בבית הדין. אנחנו שוב חוזרים למה שראינו מקודם, על זלזול בבית הדין, מה שראינו עם מה כוח בית דין יפה, כן? ויש תמיד חשש מה יגידו על הבית הדין, ובגלל זה האישה הזאת במקרה ספציפי, כן? כל הסיבה לכתוב את זה זה להגן על האישה וגם להגן על הבית הדין, אבל במקרה הזה רבא בר שילא עשה טעות, ובגלל זה האישה הזאת מפסידה. אוקיי? אז יש לנו סיפור מעניין, בכך הדרנה לך הנושא, ובעצם סיימנו את הפרק, אנחנו נעבור לפרק אחרון, קצת אופי שונה מכל שאר הפרקים, שנראה מחר, אבל בעצם יש לנו מסיימים סיפור עם אישה אסרטיבית, שמנסה לקבל מה שהיא רוצה, היא גם יודעת הלכה, אבל בסופו של דבר היא לא מצליחה עם כל הטיעונים שלה, שזה קצת עצוב, כי היו לה טיעונים טובים, אבל שתזכרו, כן מקבל לכתובתה, שהיא גבתה מההתחלה,
היא רק לא מקבלת את המזונות, כאילו את הרווחים שהיו מהשדה, מהתאריך שבאמת היה מגיע לה. וזה בגלל טעות שרב הברשילה עשה. טוב, עם זה נסיים להיום, שיהיה יום טוב, חורף טוב לכולם.